נציב יום, נציבי יום, השם בלחש, בריאות הנפש והגוף, בכל החולאים הרעים יסורו ללא צער וייסורים, ובפרט בריאות השיניים והחניכיים, אמן. ברק בן יוסף יזכה לזיווג הגון כשר השנה מהרה, אמן. מלכה בת מרים, רפואה שלמה ובריאות איתנה, ברנה בברים ושסה גידים, פרנסה בשפע ובנקן. אמן. הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא, לנו ולקהילות פז, לשני סקריצקי, אפרת אברהם, שלומית, מרבי יונתן שרודר, העיקרים שעזרו לנו בלידת התינוקת, בערכו אותנו בביתם ברמה הכי גבוהה שיש. דאגו שלא יחסר לנו דבר, באווירה חמה, טובה ונעימה, שהם ישמח אותם כמו שהם שמחו אותנו, וימלא הקדוש ברוך הוא משאלות לבם לטובה, אמן. אמן. ובא לציון גואל, חלק למד וב. מה העצות? להינצל חבלי משיח ולהביא את הגאולה. ברור לכולנו כי אנו עומדים קודם קץ הגלות, ולכן הצרות מתגברות. ביידן הודיע שאנחנו נמצאים בעיצומה של מלחמת עולם שלישית. ואחרי שברור אצלנו שעומדים אנו בקץ גלותנו, וימים אלה הם ימי עקבתא דמשיחא, עלינו לדעת איך ניצלים חבלי משיח, ומה הזכויות הגדולות שעל ידם נצא בשלום, בלי פגע מהזמן הקשה והנורא הזה. כשהיו אבותינו במצרים, בקושי השעבוד הלך וגדל מיום ליום, מצינו בספר תנא דבי אליהו פרק כ"ג, שנתקבצו כולם ונתחברו באגודה אחת, וכרתו ברית ביניהם שיעשו גמילות חסדים זה עם זה, וישמרו ברית מילה, ויעבדו את אביהם שבשמיים, ולא יניחו את לשון בית יעקב אביהם, ולא ילמדו לשון מצרים מפני דרכי עבודה זרה. על כן אחי ורעי, אומר החפץ חיים הקדוש, עלינו לאחוז בדרכי אבותינו בעת שהיו במצרים, ולקיים את אותם הדברים שקיבלו עליהם. שיראה הקדוש ברוך הוא שאנו מצידנו מתחזקים בכל עוז על קיום התורה הקדושה ומצוותיה, בוודאי יראה בעוניינו ויגאלנו מצרותינו. נבהר פה מעט את הדברים ואיך עלינו לקיימם. חסד למדנו הבוקר. עכשיו עבודת השם. לעבוד את השם בלב שלם ונפש חפצה, זה חשוב מאוד, שיהיה נפש חפצה, ולקיים את כל מה שבידינו ממצוות התורה. מהמצוות שאי אפשר לקיימן, כמו עבודת הקורבנות, הקודש והמקדש, עלינו להשתדל ללמוד את העניינים האלו, ויחשב לנו כאילו קיימנו. תלמידי חכמים העוסקים בלקות עבודה, מעלה עליהם הכתוב, כאילו נבנה בית המקדש בימיהם, והם מקריבים את הקורבנות. כך מובא במנחות קוף יוד. דבר נוסף, לשמור מרחק מאוד מכל אפשרות להתקרב לחילונים ולגויים. במצרים קיבלו לא להניח לשון בית יעקב אביהם, ולא ללמוד לשון מצרים. ראו בזה סכנה גדולה לקיום האומה הישראלית, שאם ידעו את השפה המצרית והשכלתה, יבואו להתערב ביניהם, כמו שהיום דוחפים את הליבה, בדור רעי נכנע להם, ובמוסדות שלא לומדים ליבה. כמו שאנו רואים בעינינו, במדינת אשכנז,
שמאז שהתחיל שם זרם ההשכלה הכללית, התרבתה כפירה. וכן ובשאר ארצות, כל מקום שההשכלה מתפרצת, שם ההתבוללות גוברת רחמנא ליצלן. לכן דור רעי ואלי ישי פתחו מכללות בשביל לבולל יותר את האנשים. מרוויחים על זה כסף וגורמים לאנשים להתחבר לכפירה. וכך גם עלינו לראות ולהתחזק בזה לשמור את בנינו מספרים חיצוניים, כי כל זה מביא לידי התבוללות ולהתערב עם יתר תושבי המדינה. וזאת הייתה כוונת אבותינו במצרים. ולא לבד בחינוך בנינו מוזהרים אנו בכל זה, אלא גם בחינוך בנותינו, שלא להניחן ללכת למקומות לימוד זרים לרוח התורה. שלא יהיו בחבורה אחת עם בנות שאינן שומרות תורה ומצוות, כי הם יושפעו להתקרר מהם בהרבה עניינים, ביראת שמיים וקיום המצוות. כבר פסק הרמב״ם שהאדם מושפע מהחברה שהוא נמצא בסביבתו ומהסביבה שבה הוא חי, והדברים ברורים והתוצאות מעידות. יש קבלה מהחפץ חיים והמהריל דיסקין, זיכרונם לחיי העולם הבא. המשגיע דלקווד, הגאון הצדיק רבי נתן מאיר בוכט פויגל, זכר צדיק ברכה, אמר שהוא שמע מהגאון הרב קוטלר שיש לו קבלה מהחפץ חיים שהמלחמה האחרונה תהיה התחלתא דגאולה, ובין תורה אמיתי שמובדל ומנותק מן הגויים אין עליו שום שליטה. מה זה מנותק מכל הגויים? איפה יש בן תורה מחובר כל כך לגויים? בחוץ לארץ אולי זה מצוי. פה מה? מה השירים שלהם של הגויים? מה הזמרים הפסולים? מה התרבות של ההתלבשות? מלבושים? כל האווירה? כל החתונות נעשות עם הופעות כאלה ואחרות? הכל לומדים מהגויים. אז מובטח שבן תורה אמיתי המובדל ומנותק מן הגויים אין עליו שום שליטה. כי אין זה אמר המשגיח שיש לו קבלה איש מפי איש, מרבי יהושע לייב דיסקין, השרף מבריסק, זיכרונו לחיי העולם הבא, שבמלחמה האחרונה, קודם ביאת המשיח, כל יראי שמיים ינצלו. מי אלה? מי שמובדל מן העמים. ובער שם דהיינו שלא מדובר כאן על להיות אחד מלו צדיקים, אלא כל המובדל מחוקותיהם, ואין לו שייכות עם התרבות שלהם, ואופנת הלבוש שלהם, והעיתונים שלהם, והמוזיקה והספרים שלהם, והוא מנותק מהם, אומר עליו הקדוש ברוך הוא, אתה שלי, הוא לא ברך בבוקר סתם שלא עשה ניגוי, והוא נמצא ברשות אחרת, ואין שום שליטה עליו. הרבה הלכו לחפץ חיים ושאלו אותו, בשעת מלחמת העולם הראשונה, האם זה גוג ומגוג? אמר להם החפץ חיים, אחרי מלחמה זו יהיה הפסק. אחר כך שוב תהיה מלחמה, זה מלחמת העולם השנייה, ושוב תהיה הפסקה. ואחר כך תהיה שוב מלחמה, זה גוג ומגוג השלישית, ועם מלחמה זו יבוא המשיח. וכך כתב בלב אליהו, בפרשת יתרו, ששמע מהגאון הרב וצרמן, בשם החפץ חיים זיכרונם לברכה, שחכמים זיכרונם לברכה אומרים, מלחמת גוג ומגוג תהיה שלוש פעמים, וזה גם מובא במלבים, ביחזקאל פרק למד חית,
והחפץ חיים אמר שמלחמת העולם הראשונה הייתה מגוג, גוג ומגוג הראשונה. ואמר אז שבעוד 25 שנה בערך תהיה עוד מלחמה עולמית שנייה. ואחר כך תהיה מלחמת גוג ומגוג שלישית. והמשגיח רבי יחזקאל לוינשטיין זכר צדיק לברכה גם העיד בשם החפץ חיים. אלא שהוא פירש שהכוונה במלחמת העולם השלישית זה לחושך באמונה. זה מה שעושים עכשיו כל הביג פארמה וכל הבונים החופשיים וכל הסדר העולמי החדש. להרוס את כל בניין האמונה ואת כל המסורת ולשנות את המגדרים של אנשים ולהפוך את האנשים לגמרי ולבטל את הדתות. ולהשליט דת אחת האמונה בלוציפר עם מח שמם וזכרם אמן. אמן. והחשיכה תהיה כל כך גדולה, והניסיונות באמונה יהיו גדולים. מה יש לכם יותר מזה שרוב הרבנים אמרו להתחסן וחיסלו את כל התלמידים? והם בעצמם לא התחסנו. איזה רשעות. ואנחנו כבר בעיצומה של מלחמה זו מגודל ההסתר פנים. אמנם מאידך גיסא, מובאים הדברים של האור יחזקאל, שעלינו ללמוד מוסר מהשואה, שהרי אז לא מספיק חזרו בתשובה בעקבות זה, ועלינו להתעורר כדי שחס ושלום לא נצטרך להגיע שוב למלך קשה כהמן. כאין זה גם העריך, הגאון הרב שך זכר צדיק לברכה בשיחתו המפורסמת שנדפסה בספר וזאת אני בוטח עמוד צדיק. והיסוד של החפץ חיים והמהר"ל דיסקין הם פסוקים מפורשים. מצינו בספר דניאל פרק י"ב המדבר על חמלי המשיח והצרות שיהיו לפני הגאולה העתידה, ומפורש שם מי אלו שינצלו. ובעת ההיא מלטו עמך כל הנמצא כתוב בספר. ומי הם אלה שכתובים בספר? פרשו שם הרס"ג ברד"ק, הכוונה למה שכתוב, אז נדברו יראי אדוני של רעהו, ויקשב, וישמע, ויכתב ספר זיכרון לפניו ליראי השם ולחושבי שמו. והם אלו שימלטו מכל הצרות הגדולות. ורש"י אומר על הפסוקים שאותם יראי השם נדברים איש אל רעהו איך לשמור את עצמם לא לדבק במעשי הרשעים. ואם כן מפורש כאן יסוד זה שכל אלו יראי השם שיתרחקו מהרשעים וממעשיהם ינצלו. ובפרט שאנחנו עושים כל מיני דברים בשביל לקרב את הגאולה, ובוודאי שלא להתחבר לשום אנשים כאלה והדומים להם. אמנם דבר זה גם מפורש בפסוקים במלאכי, בפרק האחרון, שמדבר על הדור האחרון קודם ביאת אליהו הנביא. מבואר שם. שמצב הדור יש הרשעים בעם ישראל יאמרו שב עבוד אלוהים ומבצע כי שמרנו משמרתו וכי הלכנו כדורנית מפני אדוני צבאות, כי זה יהיה דור שדרך רשעים צלחה, גם נבנו עושי רשעה, גם בחנו אלוהים וימלטו. אז באותו הזמן יכתבו בספר זיכרון אלו היראי השם שנדברו ישראל. והפסוק ממשיך, והיו לי אמר השם צבאות ליום אשר אני עושה סגולה וחמלתי עליהם כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו. פרש רש"י שכל זה תשובה על טענת הרשעים שטוענים מה בצע כי שמרנו משמרתו. הרי הרשעים מצליחים יותר. והקדוש ברוך הוא אומר להם שידעו שכל אלו יראי השם הנמצאים באותו זמן ונדברים ביניהם איך לא לדבק במעשיהם הרעים
ולא לומדים מהצלחתם של הרשעים, אינם נשכחים מלפני השם, אלא הם נכתבים לפניו בספר זיכרון. השם ממתין עמם ליום אשר אני עושה סגולה, לאותו יום אשר עצרתי והנחתי שבו אשלם את גמולי, ואז וחמלתי עליהם כאשר יחמול איש על בנו עובד אותו. ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לו עבדו. אם כן, היסוד הזה מפורש כבר בפסוקים במלאכי, שכל יראי השם ינצלו. והקדוש ברוך הוא אומר עליהם, אתם בניי, אתם שלי, ולעתיד לבוא יראו את שכרם הגדול. וכתב החפץ חיים, שכדי לכתב בספר הזיכרון, אין צריך להיות בעלי מדרגה. כיוון שבזמנים האלה יתרבו פורקי העול, וממילא כל אלה שמתאמצים לא להיות מושפעים מהם, אלא אדרבה לחזור בתשובה ולעבוד את השם ולאהוב את התורה, נכתבים בספר הזיכרון. אז רואים במפורש שמי שלא נדבק בחילונים ובגויים, הוא ינצל. המתרחק מהם, מאורחותיהם, מהזמרה שלהם, מהשירים שלהם, מהזמרים הפסולים כמו הגויים, מהלבוש שלהם, מכל התרבות שלהם. ראשי הממשלות בישראל משתדלים תמיד להגיד שאנחנו תרבות המערב, תרבות של עשיו. מי שיתנתק מהם ולא ילך באורחותם, ינצל. וכמו שרואים במצרים, שכל השעבוד התחיל כשפרעו יצא בעצמו לעבוד, וכלל ישראל יצאו עמו לכבוד המלך, אפילו שלא הכריחו אותם, זאת הייתה נפילה גדולה שגרמה לשעבוד. כי מה השייכות שלהם לצאת לפרעו? הרי הוא גוי. למה לצאת לעבודה כשהם יוצאים? מה השייכות הזאת שהתקשרו אליו, זה גרם שיכל לשלוט עליהם ולשעבד אותם. אבל על שבט לוי, שלא יצאו עם פרעו, ולא הלכו אחרי הגוי הזה, לא היה לפרעו שום שליטה עליהם. כל שאר השבטים היו בשליטת מצרים בשעבוד קשה ונורא, בגלל שיצאו לקראתו, ועשו כמעשהו. ועל שבט לוי, לא שלטו כלל, כי הם הבדילו את עצמם לגמרי מן הגויים. בזה נלמד לפי נביאת המשיח מי ינצל מקושי הצרות ומי לא. וראינו את ביבי, לא חביבי, שהוא עשה כאילו חיסון, פלצבו, כי האחות שביצעה לכל השרים זה אותה אחות, ולכולם היא עשתה חרטה ברטה. ואז כולם אמרו, אם הראש של הממשלה עשה זריקה, זה בטוח. וכולם רצו כמו מפגרים, כמו שהתפתו במצרים אחרי פרעו. זה עצת פרעו, לתת דוגמה ולהפיל את כולם. ככה עשה פרעו והפיל את כולם. ככה עשה ביבי וחיסל את כולם. ראה ואריך גם בעניין זה במאמר אשור לא ישענו, שכל אחד צריך להסתכל על כל הרהיטים והחפצים בביתו ולבדוק אם הם מתאימים לבית יהודי או לבית של גוי. אתם בלוויזיות וכו'. ושאסור שיהיה באדם אפילו משהו של גוי. לא במחשבה, לא בהשקפה ולא בדיבור. ולא מלבושים כאופנת הגויים. ולא יקשיב לניגונים שלהם. וכל שכן שלא ירקדו בחתונות עם ניגונים של גויים רחמנא ליצלן. וכמו שמצינו בחכמים זיכרונם לברכה, שמי נטבע על זמר יווני ואין לו חלק לעולם הבא? אלישע. עד שהציל אותו רבי יוחנן,
בהתחלה רבי מאיר, ואחר כך רבי יוחנן. למה? בגלל זמר יווני. זמר. לא שיר אפילו עם מילים, רק זמר. הניגון. ועיין שם, שזוהי התשובה הכללית של כל עם ישראל יחד שתהיה לעתיד לבוא. אשור לא יושיענו. לומר בפה מלא, אין לנו שום שייכות עם אשור וכל הגויים, ולא עם הסיסטם שלהם, ולא עם הפצצות שלהם. וכל זמן שמדובקים ב-United States of America עתידים ליפול. רק עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב, ואז הקדוש ברוך הוא ינהיגנו ולא ביידן. דבר נוסף זה ביטחון בשם. יש פרק בתהילים, קופטת זן, שמלמד איך לנצל מחבלי משיח בגוג ומגוג. הפרק מתחיל בתפילה שצריך להתפלל עכשיו. זאת התפילה שצריך להגיד במלחמת גוג ומגוג, וגם בחבלי משיח. לא לנו אדוני, לא לנו, כי לשמך תן כבוד, על חסדך, על עמיתך. למה יאמרו הגויים, איינה אלוהים? והפרק מסיים לזרז וללמד את עם ישראל, שהתפקיד שלהם, ישראל בטח באדוני, זה היהודים הפשוטים. בית אהרון ביטחו באדוני, זה המורים את העם את דרך השם. יראי השם ביטחו באדוני, זה החרדים לדבר השם. הפרק מלמד אותנו, בזמן חבלי משיח וגוג ומגוג, תתגבר מידת הדין בעולם, עד שאי אפשר יהיה למלט מהדין הקשה. לכן מייעץ לנו דוד מלכנו, שכל אחד באיזו מדרגה שהוא נמצא, מכל השלוש שמנינו, יחזק עצמו במידת הביטחון. בזכות זה ננצל כולנו ממידת הדין הקשה שתתגבר אז בעולם. ועל ידי הביטחון נזכה להיזכר לפני השם לטובה. כמו שכתוב אחר כך, אדוני זכרנו יברך, יברך את בית ישראל, יברך את בית אהרון, יברך יראי אדוני. אם אנחנו נבטח, כמו שכתוב ישראל בטח באדוני, בית אהרון בטחו באדוני, יראי אדוני בטחו באדוני. אם ככה יהיה, אז כתוב מפורש, שהשם יזכור אותנו, אדוני זכרנו ויברך, יברך את בית ישראל בגלל הביטחון, יברך את בית אהרון בגלל הביטחו, יברך יראי השם, כל מי שיבטח בשם ינצל. מפורסם כי מרן הגריז מבריסק, זכר צדיק ברכה, דיבר הרבה על המשיח והציפייה והכנה לביאתו. פעם אמרה לו ביתו, אבא, אתה מדבר כל כך הרבה על המשיח, אחכה לו בכל יום שיבוא, ומה עם החבלי משיח הנוראים לפני שהוא יבוא? אמר לה, בטרם תחיל ילדה, בטרם יבוא חבל לה והמליט הזכר. זאת אומרת עוד לפני, צ'יק צ'ק, אז תבוא הגאולה. כמובן, למי? לראויים. בכוונת מרן הגריז בזה, על פי מה שהיה רגיל לומר, שהגאון מבילנה מבאר, שכל מה שנאמר בחכמים זכרונם לברכה על סדר ביאת המשיח, במה שכתוב בסנהדרין, שאחד מעיר ושניים ממשפחה,
אלה שינצלו, כל זה נאמר על גאולת בעיתה. אבל גאולת אחישנה יהיה בלי זמן ובלי כל התנאים הללו. וזה יכול להיות בכל עת ורגע ובכל אופן. בהוסיף, באחישנה לא נאמר שיעור כלל. זאת אומרת, לא נמשך הזמן בהגבלה כלשהי. ואפילו אם יוקדם רגע אחד לפני הקץ, הרי זה אחישנה. זאת אומרת, אם נזכה, נגיד אחישנה זה מחר בערב, דקה לפני אנחנו זכינו אם מוצא שבת זה בעיתה, ואנחנו הקדמנו בדקה, זה גם נקרא אחישנה. ואז זה כבר משתנה, כל הדינים וכל המלחמות, הכל משתנה לטובה. ולכן צריכים להתפלל ולבקש, ולהכין עצמנו בתשובה, כדי שנוכל להקדים את הגאולה לפחות ברגע אחד קודם העת. ולא נצטרך לסבול את כל הצרות שנאמרו על הגאולה בעיתה. ועכשיו מתארגנת עצרת נשים לזעקה ותפילה לביאת הגוהן, שוב פעם, כמו שעשינו הודיה, אז נשים רבות מקווים שיהיו אלפים, יכול להשפיע מאוד. כל דבר שאנחנו עושים, אין לנו מושג מה גודל השיעור של קירוב הדברים לגאולה, ובפרט שזה יוזמות שאף אחד לא נוקט בהם. נאמר בגמרא, סנהדרין צדיק זן, שלושה דברים באים בהיסח הדעת, משיח, מציאה ועקרב. כתב על זה המהרש"א דבר נורא, כל אלה הדברים יהיו בביאת המשיח. המשיח יבוא פתאום בהיסח הדעת. אבל יהיו כאלה שעבורם ביאת המשיח שמחה גדולה כמציאה גדולה. והם יהיו אלו שזכו והכינו עצמם בתשובה ומעשים טובים לפני ביאתו. אבל יהיו כאלה שלא הכינו את עצמם לביאתו, ולהם תהיה ביאת המשיח כנשיכת עקרב. אז לראשונים זה יהיה מציאה ביד משיח. ולאלה שלא התכוננו, נשיכת עקרב. יהיה רצון שנזכה כולנו להיות מוכנים. בשעה שיקוים בנו, פתאום יבוא אליך לו האדון. ולכולנו תהיה שמחה גדולה, אמן. אמן. עכשיו נבהר קצת. מה התכלית בקושי של חבלי משיח? אם יקשה האדם, הקצרה יד השם מהושיע שהגאולה תהיה בלי חבלי לידה קשים? מה הבעיה לקדוש ברוך הוא לעשות את זה בלי חבלי לידה? אז יש על זה כמה תשובות. דבר ראשון, ידוע שלעתיד לבוא, השם יאסוף את כל העמים לעמק יהושפט כדי לשפוט אותם על כל מה שעשו לעם ישראל. וזה מפורש בנביא יואל פרק ד'. ובוודאי הגויים יגידו, גם לעם ישראל מגיע עונשים. כדי שלא יוכלו להגיד, מנקה הקדוש ברוך הוא אותם קודם מעוונותיהם על ידי כל הקשיים לכלות פשעיהם וחטאותם. אז זה בשביל שלא יצטרכו אחרי ביד משיח להיענש. אז ממרקים לפני. אותו דבר אמר החפץ חיים גם בעניין זה שטוב לרשעים עכשיו, והגויים טוב להם עכשיו, זה כדי שאחרי כן לא יקבלו שום שכר אחרי ביאת המשיח. משל לגביר שעשה חתונה מפוארת לבן,
ולא רוצה שהעיקרים והפועלים יבואו לחתונה עם אצילי העם. לכן עושה להם סעודה מוקדמת לכל העיקרים, וזה הוא מתפטר מהם שלא יבואו לחתונה. כמו שיש אצל האשכנזים, משעה עד שעה זה קבלת פנים, ואז זורקים את כולם אחרי שאכלו מהמזנון, והאורחים העיקריים מגיעים משמונה ועלה. גם זה מן הגויים. עוד בעיר החפץ חיים, כי אין זה במשל. בנוהג שבעולם, מנהל עסק מוכן להקיף לקונים שישלמו לאחר זמן. אבל בשעה שהסוחר רוצה לסגור את העסק, הוא כבר לא נותן בהקפה. ככה הקדוש ברוך הוא, כשהוא יסגור את העסק להביא את המשיח, אין יותר הקפה, אלא הוא גובה את כל החובות הישנים מיד. אז לכן לפני ביד משיח צריך לסגור את החוב. ולכן יש חבלי משיח. סיבה שנייה לצרות של חבלי משיח, מחמת ההסתר פנים, בהצרות והקשיים, יהיו ניסיונות קשים לשמור כראוי תורה ומצוות. ועל ידי זה שקשה, זוכים בדין לדרגות גבוהות אחרי ביד משיח. כי מי שיתעקש ונלחם בכל מצב לשמור על מצוות השם עם כל הקשיים, דרגתו תהיה גדולה מאוד לאחר ביד משיח. בעוד דבר, לצרף ולברר כל אחד ואחד ולנקותו. בשיחה בישיבה בזמן המלחמה בתשלד, אמר הגאון הרב שך זכר צדיק ברכה, שמעתי אנשים אומרים שאלו הם חבלי משיח ועקבתא דמשיחא, ויש מוצאים רמזים ופסוקים שונים. המהלך הזה רחוק מדרך התורה, כי הכתוב אומר תמים תהיה עם אדוני אלוהיך. והרי אנחנו כבר בתוך 2,000 שנה שהם ימות משיח, וגם בזמן הרמב״ם ציפו למשיח. והרמב״ם לא כתב שיש מלחמה זה סימן למשיח, אלא כתב ברור שכל הצרות באים מחמת החטאים, כי חבלי משיח בעקבתא דמשיחא אינם מחייבים שיהיו צרות, כי המשיח יכול לבוא בכל רגע, ואינו מחויב המציאות שיהיה צער תחילה כבחבלי משיח. אלא מה? אז למה יש צרות? מחמת עוונותינו. והקדוש ברוך הוא ערך אפיים ומעריך אף, ולקראת הזמן שצריכה לבוא הגאולה הוא גובה את כל החובות. אך הכל הוא מפני החטאים, שזה מביא לנו כעת את הצרות. לכן החיוב שלנו לעשות תשובה על החטאים, ואין שום פטור ותירוצים של חבלי משיח. ואדרבה, אם המלחמה לא מביאה את המכוון ברצון השם במלחמה, זה נקרא ואם תלכו עמי קרי ולא תשמעו לי ויאספתי עליכם מכה. 7 פעמים נאמר אם לא תשמעו. השם ישמור אותנו מכך. וכך מבאר גם החפץ חיים, מטרת חבלי משיח לכפר על החטאים, וממילא בתשובה חוסכים כל זאת. סיעתה דשמיא מיוחדת כדי להינצל מחבלי משיח. חפץ חיים אומר, הקדוש ברוך הוא רוצה לזכות ישראל וינצלו מחבלי משיח. לכן מסבב במיוחד בזמננו שיוכלו כולם לזכות בקלות, שיהיה להם את הזכות העיקרי, שאין לנו זכות גדול יותר ממנו, זה לימוד התורה. וזה אחד הסיבות לכך שדווקא בזמננו סיבב הקדוש ברוך הוא שמתחדשים כל המכשירים החוסכים לאנשים זמן רב שיוכלו לנצל ללימוד התורה. מצד שני, במקום אחר, באר החפץ חיים,
שדווקא בגלל זה שאנחנו בתקופת חבלי משיח, יצר הרע מתגבר ומתחדש עלינו בכל כוחו, פרפורי גסיסה, ומחפש תחבולות חדשות לגרום לביטול תורה. ידוע שלפי סימני הגמרא, אנחנו בעקבתא דמשיחא, וצריך ללמוד תורה ולהתחזק כדי להינצל מחבלי משיח. אבל יצר הרע תחבולות חדשות, ולכן הביא דבר שלא היה בעבר. זה אומר החפץ חיים בזמנו, קריאת עיתונים. תראו אצל החרדים, כמה עיתונים, כל עיתון חביבי ספר. וזה נתרבה בזמננו, למה שלא להם רגע אחד, רגע אחד, ללמוד, וגם הם קוראים שטויות ואיסורים בשבת קודש. יש אנשים שמסתפקים בעיתון אחד, יש כאלה שלושה וארבעה. ומלבד ביטול תורה בזה, יש שם הרבה דברי לצנות ולשון הרע ורחילות ומחלוקת וביזוי חכמים. ישנם גם הרבה אנשים שלא קוראים עיתונים. גם לאלה מצא יצירת תחבולה לבטל אותם מתורה, וזה עישון הסיגרין. סיגריות. רגע, אני יוצא לעשן, אני חוזר תכף. עוזב את הקדוש ברוך הוא, עוזב את התורה, מעלה עשן כלשהו. יוצא החוצה. זה יותר חשוב מהתורה. הוא לא יכול, לא יכול. הרגיל אותו. יצר רע עשה אותו נרקומן. חוץ מזה, שזה מזיק גם לגוף. 60% ויותר לוקים בסרטן הריאות. וגם הזק לנשמה מביטול התורה שעושה, ואז התורה שלו נקראת קרעים קרעים. ולא נשאר לו בזיכרון מזה כלום. אדם שמעשן, אם לוקח לו 10 דקות כל פעם, והוא מעשן קופסה, אם יש בה 20 סיגריות, תעשו חשבון, שמרחם. מה זה? שעות. שעות שום בטל, וקרעים קרעים. לא יאומן כי סופר. חוץ מזה שכל קופסה עולה לו 40 שקל. שבחודש, אם הוא מעשן קופסה ליום, זה למעלה מ-1,000 שקל. במקום לתת לילדים לקנות להם ספרייה כל חודש. כל חודש יקנה להם ספרייה, בספרי צדיקים, בדברים טובים, ואפילו צעצועים שבונים אותם ביראת שמיים וכו'. אין, זורק את זה, שורף את הכסף. לוקח את השטר, שורף אותו, מדליק, מתחיל לעשן, גומר את הכסף. ניש צייכל. הבאלה. ולפעמים אם חסר לו סיגריה, יצא לשוטט ברחובות, לחפש. נרקומן. הוא לא יכול. אני מכיר אחד איך שיוצא את השבת, לא מעניין אותו בסעודה שלישית, לא בסעודה שלישית, יש אנשים חשובים. לא מעניין אותו. הוא הולך הצידה, מתפלל ערבית יחיד, העיקר לעשן את הסיגריה, מיד, מיד, רחמנא ליצלן, איזה עונש מחכה לו, רחמנא ליצלן. והנה ידעתי, גם ידעתי, שישיבו הרבה, אנחנו אנוסים, אם היינו יכולים להפסיק, אלוואי, אלוואי. מי גרם לכם להיות אנוסים? אתם גרמתם. אם לא הייתם מתרגלים לשטויות ולהבלים, לא חייבתם את עצמכם כל כך. הרבה פיתויים היו לי כשאני בחור. תשתה, תטעם, תריח, תעשה. פעם אחת לא נכשלתי, פעם אחת לא האמנתי, פעם אחת לא עשיתי. לא שותה בירות, לא קוניאק, לא יין, לא. שום דבר. שום דבר. משום, הייתי טיפש בתור ילד. העתקתי אחרים שעשו. וכשהיה לי התקפת ניקוטין פעם פעמיים, הלכתי לשיקוף ריאות, אמרו בלא ממצא פתולוגי, אמרתי זה הזמן להפסיק. ועל המקום, בלי לקרוע את הסיגר, בלי כלום. שלום, אין יותר בזה.
אנשים טיפשים נכנסים לדברים ולא מסתכלים מה ההשלכות שעלולות להיות. לא, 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 רק אחד, רק אחד. אין רק אחד. יצר רעש תוכנית. עבירה גוררת עבירה. סיגריה גוררת עוד אחת. בזמננו חידש יצר הרע דבר משונה שלא היה לעולמים. עיתונים וספרים עם סיפורים דמיוניים. איך קוראים לזה? קומיקס. והכניסו את זה לחרדים בסיפורים דמיוניים. אם היינו רואים אנשים קונים וקוראים ספרים כאלה, לא היינו מאמינים שיש להם שכל. אדם יושם בזבז את הזמן על סיפור דמיוני? ומה זה סרטים? לא דבר. סיפורים דמיוניים. ולוחדים את האנשים להעסיק אותם באבלים. עלילות שב ומדוחים שלא היה בהם שום דבר. החפץ חיים הסביר שזה לעומת זה עשה אלוקים. ומכיוון שהקדוש ברוך הוא סיבב את כל המצאות הטכנולוגיה, זה כדי להוסיף אלפי שעות שיוכל אדם לעסוק בתורה ובגמילות חסדים, כל זה בשביל שלפני שיסגר החשבון עם ביאת המשיח, נוכל לנצל את כל ההתקדמות בטכנולוגיה, להינצל מחבלי משיח. אז לכן גם כנגד זה התחדש יצר הרע מיוחד לבזבז ולבטל לריק שעות מיותרות ולהכניס את האדם לחיי דמיון כמו ילדים קטנים או שיקורים או נרקומנים. זה האנשים הפסיכים שמבזבזים את חייהם על טלוויזיה בכל שאר הדברים. הרי הכל זה בלוף, הכל זה מחור, אין שם שום אמת. אמת זה רק התורה. כל השאר שקרים. מה אתה מבזבז את הזמן על זה? שתראה כמה אלפי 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 שעות ביטלת שיכולת ללמוד תורה ולעסוק ולהציל את חייך ולזכות למדרגות, הרי אתה תדפוק את הראש כמו שאומרים בקיר. אז אולי עכשיו בן אדם יבין שזה שטויות ויחליט שמעכשיו הוא לא מתעסק בזה, וזורק את כל המכשירים האלה המטומטמים, אתם בלוויזיה, בכל השאר, ומתעסק בכל קדמת הטכנולוגיה רק להרבות כבוד שמיים. רק להרבות כבוד שמיים. חפץ חיים אמר, למה ייצרו רכבות? כי פעם בן אדם היה רוכב על חמור. קשה ללמוד ככה, וגם אי אפשר לתפוס ספר ולקרוא ככה כשאתה הולך ככה. אז הקדוש ברוך הוא ייצר רכבות, ואז אתה יושב בנסיעה ממקום למקום, במקום 3 ימים בחמור, אתה מגיע תוך שעה, אתה יכול ללמוד. כל החידושים של הטכנולוגיה נועדו רק לשפר את היכולת שלנו להרבות כבוד שמיים בתורה וכו'. מי שמשתמש במכשירים האלה רק למטרות האלה, אשרה ואשרה חלקו. יש לי אוטו, הרבה מקנים שיסבלו. מה אני עושה איתו? נוסע להרצאות בבית הכנסת. הרצאות בבית הכנסת. אז זה נועד בשביל שאני אגיע בזמן, לכל מקום. תארו לכם שאני צריך להגיע לנערי על החמור. אני צריך לצאת יומיים לפני. ועד שאני אחזור, אז כמה אני אספיק לעשות הרצאות? ואחרי רכיבה כזו אני צריך לישון 3 ימים. זה קשה, לא? לא נספיק לעשות משהו. אז הקדוש ברוך הוא סידר שכל הגויים יכינו את כל הטכנולוגיות והכל, שנוכל להגיע במהירות, הלוך חזור, בבטחה גם. זה מה שאומר החפץ חיים. כנגד כל שיפורי הטכנולוגיה שנועדו לעזור לנו, להתקדם בתורה, במצוות, בגמילות חסדים, אז כנגד זה, גם זה לעומת זה עשה אלוקים. אם בא יצר הרע ואומר, אתם חוסכים זמן,
אני אבטל לכם. אני אתן לכם עיתונים חרדים עם קומיקס. אני אתן לכם הרבה דברים שיבטלו אתכם ויסיחו דעתכם. אני אתן לכם סיגריות. או, אני אוריד אפילו את המחיר בסיגריות, ואני אתן לכם לגלגל סיגריות. אז תגלגלו, תכניסו ותסדרו, וזה ממש כמעט כמו בדיקת תבלינים. ועושים ככה וככה, ושמים גם רוק, איף, עושים רוק, בשביל להרטיב ולהדביק, ואחר כך הוא מעשן את הרוק שלו. לא יומן כי סופר כמה אנשים אהבלים. שבות שלום. ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקורא עונג שבת, ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקורא עונג שבת, עם מקדש, מקדש שמי שבת, עם מקדש, מקדש, מקדש שמי שבת, ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקורא עונג שבת, ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקורא עונג שבת. תהיו בריאים, שבת שלום. רבי חנניה בן עקיבא אומר,